שלום לכל חברות וחברי קהילת אולטרה ביקרים, אני אייל אנטבי, מגדלור של אנשים, יועץ, מאמן ומלווה אנשים וזוגות בתהליכים יצירת מערכות יחסים איכותיות ומצליחות, והיום אני רוצה לדבר על האחריות האישית בתוך מערכות היחסים שלנו. יש אמרה שאומרת שציפור היושבת על ענף לעולם לא מפחדת שהענף עליו היא יושבת יישבר, כי האמון שלה הוא לא בענף עצמו, אלא בכנפיים שלה. אחד הדברים שאני פוגש בקליניקה שלי הוא הסרת האחריות האישית במצב נתון והטלת אשמה על הצד השני. זה יכול לבוא לידי ביטוי בהפנית אצבע מאשימה לבני הזוג שלנו, אל המשפחה שלהם, אולי אפילו לחברים או בכלל לכל גורם חיצוני אחר. זה גם יכול לבוא לידי ביטוי בהתנאיה כלשהי כמו, אם תעשה מה שביקשתי, אני אתקרב אליך, או אם תתקרבי אליי, אני אהיה שותף פעיל ועוד ועוד אפשרויות כאלה ואחרות. זה גם יכול לבוא לידי ביטוי בדרכים נוספות כמו ריחוק או אימנות משיח, ויש בהחלט עוד דרכים להסרת אחריות אישית. מה שקורה כשאנחנו מסירים מאיתנו את האחריות, אנחנו בעצם הופכים להיות חלק מהבעיה במקום להיות חלק מהפתרון. אנחנו שמים את האחריות על הענף במקום על הכנפיים שלנו, ולכן ההמלצה שלי היא מאוד, מאוד פשוטה. תדעו שיש לכם כנפיים, תבטחו בעצמכם, קבלו אחריות אישית ותהפכו את עצמכם להיות חלק מהפתרון. איך? תלמדו את היכולות שלכם, תראו איפה היתרונות היחסים שלכם ותביאו אותם לידי ביטוי. תשתפו, תשאלו שאלות, תציעו הצעות, תפעלו לשינוי אמיתי וככה תוכלו לעצם את עצמכם ואת מערכות היחסים שלכם. כמובן, ברגע הזה אני רוצה לאחל המון מזל טוב לארז, ושיהיה לנו בהצלחה.